רק המילים שלו כלואות, אבל ספר ריבלין מדבר. מדבר בדרך שלו. הרבה שנים הוא נלחם בסרטן הגרון, עבר טיפולים. לפני כשנה המחלה חזרה, וביום כיפור האחרון נאלץ לעבור את הניתוח שבו איבד את הקול שלו לתמיד. מה שלומך? אתה מקבל הערב פרס, יקיר העיר ראשון לציון. עד כמה משמעותי הפרס? אני אשאל את זה, וגם אם זה בוטה, אני מרשה לעצמי לשאול, איך אתה חי בלי קול? שאני לבשתי בדיוק גם הוא לבש אמרתי לו נדמה לי אתה מאוד דומה לי והוא עשינו עשרות, מה עשרות? מאות אלפי הצגות יחד זה אין פרטנר כזה, אין גאונות כזאת אין טיימינג כזה, אין כוח כזה, אין דבר כזה שאתה עולה על הבמה ומחכה לך מישהו, ששנייה לפני שאתה מדבר אתה כבר מתפוצץ מצחוק, שאתה יודע שהוא יענה לך, שהוא ילמד בעל פה ברבע דקה, ברבע דקה נאלתר משהו, והרבה לפעל ההצגות האלה, שהוא פעם פתח זוג רגליים ונקראו לו המכנסיים, כי הוא הכניס את שתי הרגליים לרגל לתוך אחד, כי זה היה בחושך. וזה שהוא פעם לבש טייץ שלי, כי היה לו קר. זה היה בצבע ורוד, אגב. את הפוזל מהתוכנית ההיא, אתה זוכר? תראה לי אותו שנייה. ספקי הוא גיבור. הוא נלחם, הוא אריה, הוא לוי. היינו מדברים בטלפון, שפשוט קודם כל הוא היה רואה את השם שלי בטלפון. אין, הוא היה נערך לזה כמו למילואים. אין, סוגר את הבית, מכין לעצמו קפה, כי ידענו שהולכים עכשיו לתחינה בלתי נגמרת. ממשלות יעופו, יתחלפו, זה ביבי, זה יאיר, זה מה לא יקרה שם. אנחנו עוד נדבר. וכשאי אפשר לדבר? אני מכירה אותו לדבר איתי. הוא לא יכול לדבר. האמת שאם הוא שם רגע את היד ומשתדל נורא, אז כשאני אומרת לו מזל טוב שנולד לך אורי, הנכד החדש, אז הוא אומר, תודה לאל.
ואני כמעט צריכה להסתפק בזה, אם כי הייתי נותנת כל דבר בעולם כדי להיות איתו עכשיו בחזרות על משהו. I love you so, so much. You know it. את תלך לשום מקום, חכה לי. אתה לא זז מי. חכה לי. ליכודניק מושבע חריג בנוף השחקנים, השתתף בלא מעט קמפיינים של המפלגה ואפילו נתבע על ידי המערך, כשבמקביל לקמפיינים השתתף בתשדירי שירות. בסוף חיים רמון אומר, אני מבקש להפסיק את הדיון. אומר לו השופט, למה להפסיק את הדיון? הוא אומר, זה לא הוגן. הוא מנצח אותנו בגלל שהוא כל כך מצחיק אותנו, שאנחנו לא יכולים לדבר בכלל. בסופו של דבר הדיון לא הופסק, אבל ספי זכה והמשיך לשדר גם את הליכוד וגם את התשדירים והכל בסדר גמור. והוא ניצח אז, גם עכשיו הוא ינצח. אני אומר לכם, הוא מנצח, זהו זה. גם בבחירות האחרונות, כשהוא כבר ללא קול, התייצב לעזור. כמה ימים אחרי הבחירות. ואני רוצה לשאול אותך איך אתה מתייחס לתוצאות